זה פתרון. אתה אמרתי לך, באקדמיה הפסדנו. לא, לא באקדמיה, יש מחלקות חרדיות, כמו שבן שלי נגיד... אני לא מכיר את התוצאות בדיוק. הבן שלי גם למד, יש לו גם כן תואר אקדמי. אבל הוא שלי, הוא בכלל לא היה שם כמעט. רק להציע את התעודה, הוא לא חי איתם. הוא רק רצה להציע את התעודה. שם כולם חרדים. אני לא מכיר את זה. אני נתתי שיעורים מדי פעם גם כן בכל לב. לפעמים הרצאות, קראו לי לפעמים לתת הרצאה שם. הייתי הולך להרצאות. לא הייתי חלק מהצוות ולא הכרתי את התלמידים. רק בתור משגיח בישיבה, אז ביקשו ממני לפעמים לתת גם שיחות מוסר שם. הייתי נותן מדי פעם, לא הרבה, אבל נתתי כמה פעמים שם שיחות. אז אני לא מכיר אותם מקרוב, לא יכול לענות לך על השאלה הזאת. אולי הם כן הצליחו, אבל הציבור בכלל לא שייך לשם. זה רק משהו פרטי. אני מדבר איפה, למה הציבור שלנו בכלל לא... אנחנו הצלחנו עם הישיבות, זה דבר גדול מאוד, זה הציל את עם ישראל. אבל העיקר ההצלחה הייתה, אני חושב, הניתוק מהעולם הכללי. לא לגמרי, אנחנו לא מנותקים, אבל בכל זאת, אנחנו לא נחשפנו לתרבות המערבית כמו שהמזרחי נחשף. ברגע שהם נחשפו, אז הם בסכנה גדולה. יש משהו... היום יש קצת חשבון נפש אצלם. סמוטריץ, אצלי הוא תקווה שיחזיר חזרה קצת לכיוון הנכון. נכון. עיניי זה תקווה, אני פגשתי אותו רק פעם אחת בכנסת. שמעתי אותו מדבר, זה היה בקשר לגיוס החרדים. אני זוכר רק מילה אחת שהוא אמר. מי? סמוטריץ'. סמוטריץ'. איך הוא פעד שם? אמרתי, אני שמעתי ממנו את המשפט הזה. מאיזה מפלגה הוא? הביזיון. ימין. מהאמת היהודי. ימין, תחומה. פסטרוגה? כן. הוא אמר ככה, הייתי במכון אחר כרחבה של ישראל, את מי פגשתי שם? את ראש החלל יהודי חרדי, מה אתם רוצים? איך הוא אמר? מה הוא אומר? אני הלכתי לסוכנות החלל של ישראל, פגשתי את ראש החלל, מי זה היה יהודי חרדי? כן. מה אתם רוצים מהחרדים? כך הוא אמר להם. ראש הסוכנות החלל יהודי חרדי. לא רק עצמי שתרגנסת. כן. הוא יהודי חרדי, אמר, מה אתם רוצים מהם? כך הוא דיבר. רוסי, הוא גם רוסי. כן. לא משנה, אני פגשתי שם את ראש החלל והייתי חרדי, מה אתם אומרים שהם לא עושים? רב החרדים שהולכים אז הם מצליחים מאוד, כולם היו יודעים. סמוטריץ' אמר עליו שהוא לא הלך לצבא ב-18, הוא הלך לצבא ב-28, כשהיו לו ילדים וכשהוא למד כל הזמן בישיבה. והוא אומר, אז אני חושב שבמה שאני ישבתי בישיבה ולמדתי ובניתי המשפחה, אני עשיתי הרבה יותר אם הייתי ב-18. זה גם אמר לי הרב גדליה נאיזמן, כשאני רציתי ללכת לצבא, כשהגיע הגיל שלי, אמר, תישאר בישיבה, תיתן יותר ואחר כך. כן, ודאי. עשיתי יותר חיילים, הרבה יותר ממה שהם יותר. אלה שאפילו הולכים לישיבות הסדר, הם יותר... דיברתי עם רב זיני בחיפה, הוא מאוד ידע. אלה שיושבים בישיבה כמה שנים ואחר כך הולכים בישיבות הסדר. הם הרבה יותר יציבים מאלה שעושים היום. אז בקיצור, אני רוצה להגיד, צריך לדעת שכאן דברים גדולים נעשו מאוד, מאוד ענקים, הקדוש ברוך הוא עשה. אנחנו נמצאים בשעות הכי גדולות של ההיסטוריה של עם ישראל, תדעו לכם. ומי שמתכחש לזה הוא טיפש. או שרשע או שהוא טיפש, כיוון שלהיות כפר בכתובה של הקדוש ברוך הוא זה רשות. אבל, למה אנחנו לא עושים? ברגע שאנחנו נתחיל להתעניין בזה יותר מדי, אנחנו נחשף לציבוריות. קרה משהו השנה שאני יודע להסביר אותו. פתאום אנחנו נהיים שותפים למדינה יותר. ככה, לפי מה שהזכירו כאן, הקשר ביום הזיכרון, גם אצלנו היה, ממש היה גדוש מאוד, הרבה חרדים במה שהיה בחל שלמה השבוע. היה שם, הפתיע אותנו. תמונות, כל כיפות שחורות, רובם. מה? ראיתי תמונות.
חל שינוי. בגישה שלנו גם כן, וזה קצת מדיג אותי, קצת מדיג אותי. כל ההצלחה שלנו הייתה שאנחנו היינו, דיברנו שטויות נגד המדינה והכל, זה שטויות, זה לא נכון. לא היו פלאפונים, לא היה קומפיוטר בתוך הישיבה, בתוך בית מדרש. עכשיו זה דבר רגיל. טוב, זה אתה לא יכול לברוח שם, זה פתוח כל העולם, ביד שלך. זה סגור, אני רציתי לשמוע את הנאום של נתניהו במחשב של הישיבה, לא הצלחתי. סגר לי את כל מיני, אפילו זה לא נתן לי לשמוע. רציתי דווקא ללמוד את זה, רציתי לראות אם, כי בבחירות אני בעצמי שמעתי, ומאוד שמחתי לשמוע, שהוא אמר שהקדוש ברוך הוא הטיל עליי תפקיד. זה לא, מדינת ישראל מדברת כך. מה הוא אומר? הקדוש ברוך הוא הטיל עליי תפקיד. זה פעם ראשונה שראש ממשלה בישראל מדבר ככה. הוא היה לפני בחירות, בכותל, אחרי בחירות. לכן רציתי לדעת מה היה אתמול בחידון התנ"ך, מה הוא דיבר. חשוב לי לדעת אם זה ממשיך התהליך הזה. עוד ניסיתי במחשב של הישיבה, יש לי שם חסמים, לא נתן לי, אפילו את זה לא נתן לי. ממשלך, אתה מרחוב? אני אין כלום, אין לי אינטרנט בבית. פה אני יכול להסתכל על היד נעת, אם אני רוצה לראות. בתרבות מערבי, יש משהו חיובי? חייב להיות חיובי, אחרת לא היה קיים. שקר שאין בו קצת אמת לא יכול להתקיים. כל דבר יש בו קצת אמת. אני אבל לא מכיר מספיק את התרבות המערבית כדי שאמצא את הטוב שבו. אני רק יכולתי להסביר לכם לדעתי מה שקרה, שהקדוש ברוך הוא סגר לנו את העיניים. אולי טוב שזה, זה אני רוצה להגיד, אולי טוב שזה גר להם את העיניים. אולי, זה טוב. המציאות הוכיחה ש... על היום, אני היום זה מה... אני חלמתי יותר כמו שלהקים את דור, שיקים דור של רבי הירש. אני רציתי את הדור של רבי הירש. זה עשו באמריקה, באנגליה. גם שם עוד לא מוצלח. בגלל זה שאלה על ישו אוניברסיטה. אז למה הם לא הצליחו האמריקאים? חסר להם אולי את אהבת, לא יודע אם אי אפשר היום, אני לא מאמין בזה, שאי אפשר. אז איך לעשות את זה? להאמין בזה, רק אביר שהאמין בזה. האמת... שניים האמינו, גם הילדסיימר. רגע, הילדסיימר גם הצליח, בברלין. הילדסיימר. בית המדרש של הרבנים של הילדסיימר. הוא גם הצליח. הוא נתן שיעורים לא רק בגמרא, אלא נתן שיעורים בשפה היוונית גם. ראש הישיבה נתן שיעור ביוונית. מתי זה היה? עד השואה. היה לפני השואה, כן. איפה הוא? גרמניה. בשער? מה? בשער הוא נשאר. לא, הוא כבר לא היה חי. היה וויינברג. הרב וויינברג גם מעלה מקום שלו היה, מליטה. הרב וויינברג גם היה טוב. אה? רב וויינברג גם היה טוב. אבל הוא לא המשיך אחר כך, לא יודע למה. טוב, הוא נפטר די מוקדם למדינה. הוא לא המשיך? לא, הוא היה מליטה, וויינברג היה מליטה. לא יודע, אני חושב שהיה צריך להאמין בזה. מי שלא מאמין בזה, לא יכול להצליח. אביר שימים בזה בכל הכוח שלו. אולי זה רק הכנה לזמנים שבאים. יכול להיות, אני לא יודע, אני מספר לכם להסביר את המציאות, למה אמרתי תחנון כמו כולם. רב היה מכיר את רב זאב חיים ליפשיץ. איזה... הוא היה מזכיר של רב ויינברג. לא מכיר. הוא היה גר בגבעה צרפתית. כן. הוא היה... הוא למד גם, הוא היה מזכיר שלו במשך 10 שנים. לא מכיר. של רב ויינברג? לא, רב ליפשיץ. לא, הוא מזכיר שומעי. לא הכרתי, אני לא... אני רציתי להסביר לעצמי מדוע באמת הקדוש ברוך הוא נתן לנו לישון הלאה. ישוב השם שיבת ציון אין כחולים, למה אנחנו חולמים כל הזמן? הציל אותנו, החלום הציל אותנו בינתיים. יש עניין שמתכננים לתקופה.
תקופה ששומרי מצוות יהיה רוב בחברה. אז הכלים האלה ש... כאילו התחילו להכין, לא צריך קודם אחד שמאמין בזה. מי שלא מאמין בזה לא יכול לעשות זה. אי אפשר ליצור שיטה אם אתה לא מאמין בה. אוויר שהיה משונה מאוד במאה אחרת, היה משונה, מעיז לעשות דברים שאף אחד לא עשה אותם. היה מאוד מקורי. היה מקורי. מה העתיד של... למשל, אתן לכם דוגמה שתבינו. עד אז הרבנים דיברו ביידיש. הוא היה הראשון שדיבר בגרמנית. ולא ביידיש. כלומר, אני צריך לדבר בשפה שמבינים אותה. זה דומה. לא משנה. שמר גבולות. לא, אתה לא מבין את ההבדל בין גרמנית ליידיש, אתה לא מבין את זה. יידיש זה פירוש הדבר, אתה אתמול. גרמנית זה היום. כלומר, צריך לדבר בשפה של היום. כמו שאלה שמדברים באנגלית מצליחים אולי יותר מאשר אלה שמדברים ביידיש באמריקה. אלה שנותנים שיעורים ביידיש באמריקה פחות מצליחים מאלה שנותנים שיעורים באנגלית באמריקה. אבל הוא יעיז לעשות דברים שאחרים לא יעיזו לעשות. וחתם סופר זה לא אותו דרך? לא, חתם סופר די אותו דרך. לא, אני לא יודע. אני אגיד לך, בישיבה של חתם סופר למדו לימודי חול. מה שהציבור לא יודע. מי שהיה רב היה חייב מבחינה ממשלתית לעבור, כמו שיש היום מלחמה נגד הליבה. אני מצטער שיש מלחמה נגד הליבה, אני אומר, הייתי צריכים, אולי אין לנו כוח לזה. אני הייתי שמח אם היינו נכנסים את הליבה, אני אגיד לכם מה שרבי ישעיהו אומר. ליבה זה לימודים כלליים, לימודים כלליים. רבי ישעיהו אומר ככה, יש משנה אומרת, המפסיק משנתו ואומר מה נאה, אילן זה, מה נאה, ניר זה, הרי זה מתחיל, אומר, מי שמפסיק משנתו, אבל מי שמכניס את זה לתוך המשנה שלו, אז זה בסדר. זה היה אמירה של הרב יוש. המפסיק משנתו ואומר מה נאה לי, אם אחד עושה את זה, רואה שיש שני דברים, שני עולמות, זה לא יכול ללכת. אם הוא מכניס את המדע לתוך התורה, אז זה חלק מהתורה. זה הרב יוש עשה. מי שלא מאמין בזה לא יכול לעשות את זה. זה, זה, זה לדעתי הבעיה. הבעיה, אם אתם שואלים אותי, איפה הבעיה, מי שלא צריך להאמין כמו הרב יוש ששני הדברים זה, זה שייך אחד לשני. אבל... תהליכים מקבילים ולפעמים הפוכים. אבל עכשיו, כרגע, שאין לנו את הרב יוש, עצם הדבר שהיינו חולמים, הציל אותנו. זה התוצאות בשטח מרוץ. יש תהליך גם הפוך לגמרי שקרה אצל חסידים, הם מכניסים יידיש לגני ילדים. כן. שילדים דווקא יידיש השפה העיקרית שלהם. כן, שזה יהיה אתמול. הם רוצים להחזיק את האתמול בכל כוח. וכוח של שמירה הוא גם חשוב, כאילו שתי כוחות האלה במקביל. אבל אני מסביר לכם שזאתי, זה חסרון עצום, בגלל שהיינו יכולים לרבוש את כל העולם כבר. אם היינו הולכים בשיטה של האוויר, עובדה שאנחנו חיים היום, זה לא יודעים אף אחד, שבלי רבי יש לנו היום וקיימים. שרה שניר לקחה את השיטה שלו ועשתה את זה אצל הבנות. מה, איזה שיטה? של רבי יש. מפני שהבנות לא למדו? לא היה להם כלים. היא הכניסה את השיטה של רבי יש בבית יעקב. וזה הציל את עם ישראל. השאלה אם זה... אם זה יעבוד עם הבנים, כי... הוא הוכיח את עצמו שכן, אתה יודע מה... עכשיו, בישיבות באמריקה, אז הם לומדים חצי יום. זה לא זה מה ש... לא הבעיה בחומר, בגישה האמיתית, השילוב. השילוב, לכן אמרתי לכם, ילדס ריימר היה גם ראש ישיבה וגם... הוא היה עצמו נתן את השיעורים ביוונית. הוא האמין בשילוב. הוא האמין בשילוב. ידע כנראה לשלב את זה. כשרצה להעביר את זה לארץ ישראל, אמרו לו, בשום אופן לא. הרבנים לא נתנו להעביר את זה לארץ ישראל, את השיטה שלו. אני לא יודע, הרווחנו או הפסדנו? אני לא יודע. הרווחנו מצד אחד, אמר לכם, כן, מבחינה הזאת שאנחנו מנותקים מהעולם. הרווחנו זמן. הרווחנו, לכאורה. אבל הפסדנו את מה שצריך להרוויח, לשנות את העולם. האוויר שאני מאמין שיכול לשנות את העולם, לא רק את עם ישראל. אם האוויר שהיה ממשיך הלאה, בשיטה שלו, אז היה משנה את העולם, אני מאמין שהיה משנה את העולם, לא רק את עם ישראל. אבל יש שלושה נדמה לו, ארבע,
ישיבות שכן מלמדים... לא הלימודים כאן הכמות, האידיאולוגיה, הבנה אמיתית, איך משלמים את שני הדברים ביחד. איזה? בגלל זה, כלים חשוב, אבל גם חשוב מטרות. לא מדברים על בעיה שאין בית המקדש עכשיו. בסדר, אבל... 70 שנה, אנחנו פה, יש עצמאות, לא מדברים על זה. אני לא יודע, צריך לתפוס את העניינים כמות שהם. כרגע אין בית המקדש, אבל צריך גם לעשות גם בלי בית המקדש. אי אפשר להגיד, לבכות רק על בית המקדש ולא לעשות כלום. עד שיבנה מתגדל גם צריכים לעשות. צריכים גם לעשות. טוב. אני הסברתי לכם מה שכזה שלדעתי, איך הצלחנו להתקיים בגלל הניתוק דווקא, בגלל הגטואיזם שעשינו. אבל אם זה מספיק טוב, זה לא מספיק טוב. צריך לחשוב. אבל זה הייתה תקופה, זקוקה הייתה בזה. נכון. עכשיו אמרתם, השנה חל איזה שינוי שאני עדיין לא מבין אותו. 71. השנה חל שינוי ש... איזה שינוי? החרדים התחילו להיות יותר קשורים למדינה. זה נראה אחרת. אחרי 70 שנה משהו אחר. האחוז בכנסת? לא, לא. אני מדבר ברחוב. למשל עשינו, קראתי שהיו הרבה כנסים של יום הזיכרון לחיילי צה"ל. נכון. נצח יהודה היה לזה שותף. יום הזיכרון. בכלל... יום הזיכרון של חיילי צה"ל, הדתיים היום מתייחסים אחרת. אז היה איזה טקס לזיכרון חיילים חרדים היה. כן, אני הייתי שם. הרבה. שם אני מדבר, אני הייתי שם. היית שם. הייתי שם, גם הטלוויזיה צילמה אותנו, וזה תפס מקום בתקשורת. ורב דיבר עם הראשי הישיבות האלו במודיעין, בבני ברק, שמלמדים לימודי חול. לא דיברתי איתם. אולי כדאי, אולי... הם לא... מי אני שאני אבוא אליהם? אם היו קוראים לי, הייתי רץ לשם. לא, פשוט להגיד להם המחשבה הזאת, אולי הם יכולים להחליף מה... אבל אני יודע שממדין, נגיד, רוב הסטודנטים שם, התלמידים, שנכנסים מכיפות סרוגות, אחר כך רוצים להמשיך בישיבות. ולא בצבא וכולי, ולא באוניברסיטה. יפה, יפה. זה מה שאולי הרב מתכוון. אני מתכוון ששילוב, שאחד שנשאר במדע, יהיה חרדי כמו שרב הירש עשה את הבנקאים שלו ואת הפדינים שלו. אולי כדאי לדבר איתם, אולי כדאי לעשות באמת תוכנית טוב. אולי כדאי. אולי יש אפשרות לעשות ביחד משהו, איזושהי תוכנית. גרגין, שמישהו יזמין את רב. זה... Если пригласят, то он может пойти. С той стороны немножко. תכנית של טראמפ. אנחנו מדברים, מחכים, מה טראמפ אומר. אף אחד לא יודע מה זה. סליחה, סליחה. אבל כבוד הרב אומר, אם אנחנו לא עושים קידוש, גויים עושים הבדלה. או, אולי זה דומה. זה דומה, הבדלה ש... אבל אני כן מדבר הבדלה, איך אנחנו צריכים להגיע למצב כזה. אני חולם כמו רבי... תגיד על מטרות אמיתית. המטרות האמיתיות הוא שצריך... 12 שבטים יש לעם ישראל. יש שבט יששכר ויש שבט זבולון. אני מסביר שזבולון זה לא רק שתומר ביששכר, אלא זבולון זה דבר בפני עצמו גם כן. אדם שעובד וכולו קודש לקדוש ברוך הוא. אבל היה שבט לידים, זה עוד לא למדנו. אתה יכול לשמוע מה כוחו של למה זבולון הוא טוב, אתה אומר ביששכר. אני אומר, זה לא מספיק. זה לא יודע שזבולון בתור זבולון גם צריך להיות. לא רק בגלל שהוא זה ביששכר. זה עדיין אני לא שומע מאף אחד. אם אני אגיד את זה הרבה קול, אולי אני אקבל אותך. זבולון זה כתוספת לביששכר, שבגללו הוא ישנו. אתה אומר שזה הוא בעצמו או זה כוח? זה מה שאני מחדש. הוא מתחבר לקרקע. הוא מתחבר לקרקע וכל כך. זה מה שאני מחדש. שזבולון בתור זבולון גם כזה יש לו תפקיד.
לא רק בתור עוזר לי שכר. נו, התפקיד לוויים, איפה? אמרת את כל הפרטים ביחד אי אפשר, אני דיברתי את על בגדול. לא היום, כבוד הרב. תודה רבה, כבוד הרב. תודה.